מאוד חששתי לצאת מהבית חולים. אפילו ביקשתי להישאר עוד לילה, כי להגיע עם יצור קטן זה קצת מבהיל. הבכי, הפחד שאת מצפה למשהו שאת לא יודעת מה בעצם הולך לעבור עלייך. גיליתי ששום דבר לא חוזר להיות כמו שהיה, לפחות לא אצלי. מזלי היה מי שיעזור לי עם הילדה, אמא ובעלי שהיה עוזר לי בלילות. באים קודם כל בשבילו. הייתה גם התייחסות אליי כי הביאו לי הרבה שקט ולקחו ממני כדי שהשישה שבועות לפחות הראשונים אחרי הלידה יעברו בשלווה. שתדע לעשות את האיזון בין השקט שהיא צריכה לבין התמיכה והסביבה העוטפת. יותר חיובית אני יכולה להגיד, ההחלמה הנפשית גם יותר קלה מהלידה הראשונה. לא, לא, הפעם זה יותר בתינוק ובגדולה. אין ספק שפחות בי. במידה וזה לידה שנייה, להכין את הילדה הקטנה להגעת התינוק הביתה, לשתף אותה בכל הדברים, אם זה בהחלפה של החיתול, במקלחות, להודיע שהברית, המסיבה, זה לכבודה. ולא לכבוד הילד הקטן, ואז זה עובר יותר חלק.